הטקס נערך במעמד המפקח הכללי של משטרת ישראל, נציבת שירות בתי הסוהר, סמנכ"ל משרד הביטחון וראש אגף משפחות והנצחה, סמנכ"ל המשרד לביטחון פנים, ראש אגף משאבי אנוש ומפקד מחוז ירושלים. את אבוקת הזיכרון תדליק שירלי גדג', ביתו של רב סמל ראשון שלום צ'רלי שלוש, זכרו לברכה, אשר שירת במג"ב ימ"מ ונרצח בעת שהשתלט על מחבל שביצע פיגוע בשכונת בקעה בירושלים בתאריך כ"ב בחשוון תשנ"א, 21 בנובמבר 1990. המשמר ידגל את אשכו. דגל, שק! שיר מזמור לאסף. אלוהים אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל, כי הנה אויביך יהמיון ומשנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו סוד ויתייעצו על צפוניך. אמרו, לכו ונכחידם מגוי, ולא ייזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית יכרותו. אוהלי אדום וישמעאלים, מואב והגרים. גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבני לוט סלע. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה. במעלות קדושים טהורים וגיבורים כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים. שורת הנופלים של משטרת ישראל ארוכה מאוד, וככל שעוד ועוד משימות ביטחון פנים נודדות לכתפי המשטרה, השורה הולכת ומתארכת לצערנו. רבים מהם שימשו עבור אזרחי ישראל חומת מגן, שוחחו בגופם על ביתנו באומץ, בהקרבה ובמחיר חייהם. כולנו חבים להם, ל-1450 יקירינו, הוקרה ותודת נצח. משטרת ישראל ושירות בתי הסוהר על משרתיהם וחלליהם משקפים את הפסיפס החברתי בארץ ישראל. יהודים על גוניהם, דרוזים, צ'רקסים, בדואים, מוסלמים ונוצרים, כולם משרתים יחדיו ומיוצגים ברשימת השכול המתארכת. גם השנה ידענו אובדן. אל משפחת השכול השנה התווספו 16 שמות נוספים אשר נחקקו על לוח ליבנו. עוד דמעות שאין להם ניחומים, עוד מילות הספד על חיים צעירים שנגדעו. אך ארוכה מרשימה זו שבעתיים היא שורת השכול. כל נופל הותיר אחריו משפחה אוהבת, בבית חם, הורים, אחים, בני זוג, ילדים עם געגועי אין קץ. אתן המשפחות השכולות נושאות יותר מכל את נטל הכאב, את החלל שנפער, את הזיכרונות המייסרים המלווים אתכם יומם ולילה. עבורנו אתם מייצגות את המעיין ממנו הושקו, צמחו ועוצבו הנופלים, שבחרו לעשות פחות לביתם ויותר לעמם ולקהילתם. אנו מאמצים אתכם לליבנו בתמיכה, בעידוד,
בשותפות גורל, בהבטחה שזכרם של יקיריכם שמור וצרור בליבנו לעד. ביום הזיכרון, כבכל ימות השנה, ניצבת המשטרה לימינכן. אנו נכונים תמיד לשמש עבורכן כתף אוהבת להישען עליה.